יכול להיות שהזמן הכי מפנק, הכי רגוע, הכי כיף בתקופה האחרונה מאז שנכנסתי לכנסת, זה הזמן הזה שאני נמצאת במקום הזה ליד הים. הים בשבילי הוא מקום שנותן השראה להרבה דברים, נותן השראה לכוח, לרוגע, להכלה. כוס קפה על הבוקר ביום חמישי אחרי 3 ימים בכנסת, ארוכים, מעייפים, מעצבנים, כוס קפה על הבוקר ליד הים, זה זמן של איכות.